ארוחת ערב, מלון נוף כנרת. נתחיל עם הכינוחים. סלטים. אהלן. איך זה? איך זה? גם בעגבנים. עכשיו לדברים רחמים. חר גדול. עכשיו. אתה היית שם? אני נראה לי שראיתי. תן לו, תן לו לעשות. למה אתה אומר לי לא היה? לא היה? לא אומר לי לא היה, הוא לא הלך לעשות. איזה מגוון. כמה שפע. معلم כמה שפע. جبت عراف هون وفتح عراف حالي انا هسه بخرج لك كل الرز كيف؟ لانه هاي الذبايح اللي عارفها بخرجوا لك كل الرز. עמדת חיתוך. הנה השף כבר עומד פה. פורס את האסדו. קבוסונים מוכנים. אסדו שיהיה לכולם. יפה מאוד.